יש רבים שכל החיים שלהם מסתובבים עם פנים חמוצות, טוענים מצא, מגיע לי יותר, טוענים התנהגות כזו, לא מגיע לי, מה קורה? צריך להבין, מה מקור הבעיה שלהם? דור המבול היה דור של שפע, לא היה חסר להם כלום, אבל על מה הם נשפטו? על שהיו גונבים פחות משווה פרוטה. למה? שעל ערך כספי כזה נמוך, לא הולכים לדון אותם בבית המשפט. ובכלל אבל, למה הם צריכים לגנוב? אם היה כזה דור של שפע, מה העניין? בואו ננסה להסביר בסיפור. במוצאי ראש השנה של תשע"ז, כמויות גדולות של אנשים רצו לחזור לביתם בירושלים לאחר שהתארחו אצל משפחותיהם בבני ברק. תחנת האוטובוס הייתה מלאה במשפחות ומזוודות. ברגע שהאוטובוס 402 מתקרב, נוצרת המולה, רבים כבר יודעים לכביש לתפוס מקום, אבל לאכזבתם הרבה האוטובוס מלא, אפילו לא עוצר, הוא לא עוצר בתחנה. דבר זה חזר על עצמו מספר פעמים. הסבלנות פוקעת, ילדים בוכים והשעה מתאחרת. פתאום מתקרב לתחנה אוטובוס מספר 318 לרחובות. הנהג פותח את דלתות האוטובוס, אף אחד לא עולה. אחד הנוסעים חייך לנהג וזרק בבחנות, בואי נה, אח שלי, אולי תשנה את המספר ל-402 ותיקח אותנו לירושלים? האוטובוס שלך ריק. הנהג הסתכל עליו ואמר, בואי נה, תגיד לי מה, השתגעת? יש מעקב צמוד על האוטובוס, יפטרו אותי. לאחר כמה שניות, אמר נוסע אחר, בחייך, עשה טובה. הנהג ענה, שמע, אני יהודי טוב, הייתי עוזר בשמחה, אבל יפטרו אותי. בינתיים התגודדו מספר אנשים נוספים ואמרו, תודיע לממונים על העומס, נראה, הילד בוכה, יסלחו לך, עשה טובה. בסוף הנהג אמר, בואי נוואלק, יאללה. כל אחד בדרך שם, באוטובוס, אמר, זה בזכותי, אני הראשון שביקשתי. השני אמר, זה בזכותי, עליך הוא הסתכל כאילו אתה משוגע. זה בזכותי, הוא ראה את התינוק שבחה בידיים שלי. כל הדרך, אבל כולם אמרו לנהג, תודה, תודה, תודה. בתחנה האחרונה ירד זוג עם ילדים והודה לנהג על שהסתכן בעבודתו ושאל אותו, תגיד, תכלס, למה עשית את זה? אמר לו הנהג, ידידי, באמת, נראה לך שהייתי מסכן את מקום עבודתי, אני לא משוגע. אני בכלל לא נהג 318, אני 402, אבל ידעתי על העומס ולא היה לי כוח להיות עסק כגרוף לכל התלונות שלכם, אז חשבתי, וואלה, בוא נחליף את המספרים ובסוף אתם תודו לי ולא תתלוננו. מה זה קשור אלינו? כל אחד בטוח, כוחי ועוצם ידי עשה לי החיל הזה, ולכן הוא רוצה עוד, ובכלל אפילו לא מודה על מה שהוא מקבל בעולם הזה. וזו הייתה אחת מהבעיות של דור המבול. אדם מסתובב, כועס בימינו, מתלונן, כל היום פניו זהומות, חי בתחושה שהכל מגיע לו, כולם חייבים לו, ואם לא מסתדר, כולם אשמים, חוץ מעצמו. וזה המוסר מהסיפור שלנו. בואי נעד, את תחזיק טובה לעצמך. קמת בבוקר? תגיד תודה. יש כאלה שלא קמו. אתה רואה בעיניים? תגיד תודה. על כל דבר שאתה יכול לעשות, תגיד תודה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כל כך, לכן הוא נותן גם את ההרגשה שכאילו בזכותך הצלחת. אבל באמת, ההרגשה הזאת היא מהקדוש ברוך הוא. לכן תגיד תודה, תחייך, תשתחרר מהאשליה שאתה שולט בחייך ותראה שהחיים יהיו הרבה יותר יפים והרבה יותר רגועים, מהסיבה שהכנסת את הקדוש ברוך הוא לחייך והבנת שהוא הנווט, הוא הטייס והוא השומר עליך. נחת רוח כלל ישראל, שנזכה לפתוח בשם יתברך שמו ולזכות ולראות ניסים גלויים ללא חס וחלילה פגועים לכלל ישראל, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. פרשת נוח, יהיה נוח עם הבריות, נוח עם המקום, ונזכה לגאולה שלמה ממש עכשיו. נחת רוח כלל ישראל.